שלום לחברי מועדון טקטיק בול. בסרטון של היום אני אספר לכם על מוצרים חדשים שהגיעו למועדון. גם בקצרה אספר לכם על התערוכה שהייתה ומה יקרה לנו בעתיד הקרוב. אז בואו נתחיל לעבור אחד אחד ואני אראה לכם את הדברים המגניבים שלי. טוב חבר'ה, זה קיר הרוסי שלנו. הכוונה שבדרך כלל בקיר הזה יש נשקים שהם חיקויים של קלצ'ניקוב למיניהם ודברים כאלה. מה שאתם יכולים לראות פה, בעצם כל הכלים של קלצ'ניקוב זה כלים של חברת ספרטה, שזה חברה אמריקאית שמוכרת את הכלים של מייסטר ארמס, שזה גם חלק מחברת ANL. אני יודע שזה מסובך, אבל ככה זה באיירסופט. כלים איכותיים, עושים ממתכת, די מוכרים פה בארץ. כמובן, יש פה מבחר של המחסניות, שבעצם יש פה את כל המחסניות אפשרות לכלים שונים. בואו נעבור לויטרינה הבאה ואני אספר לכם מה יש לנו גם כאן. חבר'ה, כאן אתם רואים מבחר של כלים. אני אתחיל מלמעלה, שני כלים של סקאר עם תוצרת של חברת VFC. הכלי הזה, תבור 21, הוא תוצרת של ארס. זה G36 תוצרת של חברת KWA וזה גם KWA MP7. מה שמיוחד פה שבעצם התבור הזה הוא מיוצר על ידי חברת ארס, כי ארס כבר מזמן לא מייצרת תבור, אבל הנה כנראה שהם חוזרים לשוק. והתבור הזה כולל את כל המרקינגים של התעשייה הצבאית לנשק, והוא נמכר תחת שם של ליטפורס, שזו חברה אמריקאית שמשווקת אותו. גם שני הסקרים עם כל הסימון של FN משווקים על ידי חברת סייברגן. G36 כולל גם את כל הסימון ומיוצר על ידי KWA ונמכר כמובן דרך השיווק של חברת יומרקס. בואו נעבור לאקדחים, נספר לכם גם מה קורה שם. טוב חבר'ה, אנחנו עם הויטרינה של אקדחים. יש לנו מבחר של אקדחים, שזה אקדחי גלוק של חברת WE, אקדחים של חברת KWA, כל הסדרה של הגלוקים, אפילו את האקדח ה-ATP שרק משווק בארצות הברית. גם אקדחים של CZ למיניהם, כמו CZ Shadow, SPF-S1, גם KP9, גם אקדחים של 1911 או חי קאפה. ברטות ואקדחים מיוחדים כמו FNX, HK45, VP9 ווולטר PPQ. עכשיו, אני יותר בפרטי, אני אספר לכם יותר על האקדח שטוקיו מרוי קאסטום שלנו, שאנחנו עשינו לו קאסטום עם הסלייד של אינפיניטי. אקדח מאוד מדויק ודי יוקרתי. מה יש לנו כאן פה? האקדח שדו של קייג'י וורקס, אוקיי, גם אקדח שהוא די חדש השנה, אבל מאוד מוצלח. יש פה את האקדח שאני רוצה להראות כאן בנפרד, שזה גלוק 19 קאסטום, זף קאסטום מה שנקרא, יכולים לראות את זה כאן. אקדח מאוד נחמד מבחוץ וגם די טוב מבפנים. מיוצר על ידי חברת סטארקאמס, משהו שעוד לא היה בשוק, עכשיו הוא קיים. עכשיו גם כן, בנוסף לזה, יש את האקדח VP9 שסיפרתי לכם מקודם בתערוכה, הנה הוא כבר אצלנו במלאי. אקדח מאוד מוצלח של VFC, יש לו רטה טובה, הוא די מדויק ומאוד נוח ביד. אני מאוד מוצלח. ככה זה היה הקיר של האקדחים, אנחנו נעבור לקיר הבא ואני אספר לכם מה יש לנו שם. טוב חבר'ה, בקיר הזה מה שאתם רואים זה רובי M16 למיניהם. שלושת הכלים פה למעלה זה כלים של GMP, כמובן אי אפשר בלי rapid fire, הכלי מאוד מוצלח שאתם מכירים אותו. ושני הכלים פה למטה זה כלים של ארס, כמו שאמרתי לכם בסרטונים הקודמים שעשיתי, אנחנו יותר ויותר נכניס פה כלים של ארס, והנה הכלים האלה זה ההתחלה. זה כלים בסיסיים של ארס, אבל כלים מאוד איכותיים. המחיר שלהם יחסית נמוך, אוקיי? ועדיין כלים די טובים, הם כוללים הדק אלקטרוני וכל השיפורים של ארס שבדרך כלל הם
מכניסים לכלים. אז ככה שפחות או יותר אנחנו מתחילים עם ארס השנה. כמובן, מה שאתם יכולים לראות פה זה מבחר של קבלות, פנסים וציינים שיש לנו, כבר ראיתם בסרטונים קודמים. אז הנה, זה עדיין פה. פה בקיר הזה, יש פה שני כלים שאני רוצה להדגיש. כמובן, את הטיפמן, שזה גם כן נהיה משהו קבוע אצלנו, שאתם יכולים לראות, ויש פה עוד כלי אחד של KWA. כמו שאתם יודעים, אנחנו עובדים עם KWA, וגם כלים שלהם נכניס יותר ויותר השנה. ומבחר של הכוונות, גם בצד הזה, בעצם כל סוגי הכוונות שקיימים בשוק, ניתן גם להשיג אצלנו. אנחנו נעבור לחלקים ולאביזרים, וגם נראה לכם מה יש לנו שם. טוב חבר'ה, זה הקיר של החלקים והאביזרים שיש לנו. בדרך כלל, מבחינת החלקים, יש פה את כל החלקים הנדרשים לשיפורים, לתיקונים של הכלים, מגלגלי שיניים עד לגומיות וקפיצים. בקיר של אביזרים יש לנו פה רצועות, ידיות הסתערות, מסילות, כפפות, כל מיני אביזרים נלווים. עכשיו אנחנו נפתח ואני אעבור פה בפרט על כל מיני דברים חדשים שעוד לא יהיו לנו ויספר לכם על זה. טוב חבר'ה, פה יש כל מיני אביזרים, אבל יש כאלה שאני רוצה להראות לכם בנפרד. למשל, הכיף של המחסנית לגלוק 17 עם מערכת שליפה מהירה, מגיע שני עקבים פה בפנים, דווקא משהו שלא היה לנו, ואני חושב שזה די מעניין. מה יש לנו כאן עוד? יש כל מיני מערכות שהן קיל פלאש למנהם, כמובן מחוץ לזה שזה קיל פלאש, אוקיי, זה גם מגן על הכוונת. כי תראו, בכוונות של איירסופט, הנושא של בליקים פחות מעניין, אוקיי? אבל נושא של המיגון הוא בהחלט חשוב. אז הנה, בבקשה, הקיל פלאש כזה למשל, כוונת אייקוק, הוא גם ישמור לכם על הכוונת. ויש הרבה סוגים של הקיל פלאשים למיניהם, לכל מיני סוגי כוונות, כמו למשל לכוונת SRS. אוקיי, עכשיו, מה יש לנו פה עוד כאן? יש כל מיני ידיעות הסתערות כאלה או אחרים. יש פה גם כן מקפול למחסניות של M16 בכל מיני צבעים, אוקיי? משהו, אם מישהו מחפש את זה, אז יש לנו גם לדבר כזה. עוד משהו שרציתי להראות לכם זה קאט ניקוי קנה. בדרך כלל הכלים מגיעים עם חוטר, אבל החוטר הזה הוא רק לחילוץ כדור שנתקע בפנים, ורבים נתקלים איך לנקות את הקנה מבפנים. אז הנה בבקשה, יש פה קיט ניקוי מקצועי שכולל את המברשת ניקוי, את הטמפונים ניקוי ואפילו את המשחה כדי לנקות את הקנה מבפנים. הדבר הוא מקצועי ודי קשה להשיג אותו, אבל הנה יש לנו את זה במלאי כרגע. להראות לכם כמובן את המבחר של הכפפות של המכניקס. למעשה מה שאתם יכולים לראות פה זה כל מיני סוגי כפפות של המכניקס, שזה כפפות אימפקט, שזה כפפות מוגנות וכפפות רגילות שהן לא אימפקט. הנה בבקשה גם פה, יש פה גם כפפות חיכוי של כפפות אוקלי של ASG, גם כפפות יפות. וכמובן יש פה מבחר של משתיקים, שמנים, סוללות. לא מזמן קיבלנו משלוח די גדול של סוללות, אז יש לנו את כל המבחר של סוללות, גם של ננטק, גם סוללות של נופרול. יש פה את כל המבחר. מה שכן, עוד דבר אחד, אנחנו משתדלים להחזיק מלאי של מוצרים של HPA. הנה בבקשה, יש לנו פה את המערכת ג'ק ל-M4. כמובן שגם יש לנו את הבלונים של אוויר דחוס וכל הצנרת שנדרשת ל-HPA, אז מי שמעוניין להיכנס לתחום של HPA, גם אפשר להתעניין אצלנו ולבחור מוצרים גם מהמלאי, גם מההזמנה. חבר'ה, אני רוצה לעבור ולהראות לכם בפרט על כמה מוצרים חדשים ומגניבים שיש לנו, אז בואו נעבור לשולחן ואני אראה לכם את זה. טוב חבר'ה, אני רוצה להראות לכם מוצר חדש שהבאנו. המוצר למעשה זה לואודר מהיר של הכדורים, אבל טיפה שונה מהלואודרים קודמים. אתם זוכרים את הלואודרים הקטנים שכל הזמן נשברים ולא נוחים? הנה יש פה לואודר חדש. מה שטוב בלואודר הזה, קודם כל זה לואודר גדול שמכיל 400 כדור בפנים. דבר נוסף,
אתם יכולים לראות פה את הנוזל של הלורדר שהוא עשוי ממתכת ולא מהפלסטיק שתמיד נשבר לנו מקודם. הכפתור הטעינה שלו הוא כפתור גדול, אוקיי? לחיצה אחת של הכפתור הזה מכניסה בעצם 5 כדורים פנימה בצורה כזו, אוקיי? שבעצם די נוח בצורה כזו למעלות את הכדורים לתוך המחסנית. הוא גם בצורה של המחסנית בעצמו, אז גם הוא נכנס לתוך הווסט, ואני חושב שזה לורדר שיחזיק הרבה זמן, כי הוא איכותי והוא אחר, והוא שווה את הכסף שזה עולה. ככה זה לגבי הלורדר הזה. בואו נעבור למוצר הבא. המוצר הבא שלנו זה גם לורדר, אוקיי, גם לורדר, אבל הלורדר הזה הוא די חדשני, אוקיי? קודם כל, פותחים אותו ופה אפשר לשפוך 1,500 כדור פנימה, אוקיי? דבר שני, הלורדר הזה עובד בצורה כזו. פותחים אותו, יש לו ידית, אוקיי, פותחים ופשוט מקליקים מחסנית פנימה, אוקיי? ואחר כך על ידי סיבוב, מכניסים כדורים, אוקיי? כל סיבוב 10 כדורים נכנס פנימה, אוקיי? ובזה ניתן למלות במהירות רבה את המחסנית. תראו, זה המחסנית של 130 כדור, המחסנית כבר מלאה. זה מוצר שהוא לא זול, אבל זה פתרון טוב למילוי מחסניות בשטח. לא צריך לקחת אתכם שקית, הלורדר מלא כזה מספיק ל-15 מחסניות מלאות ואפשר לעשות את זה במהירות, באמצע הקרף, בלי שום בעיה. עוד מוצר נוסף, אני רוצה להראות לכם, זה מוצר שאין כמוהו בכלל באיירסופט. למעשה מדובר בצינור אוקיי, שמתחבר לבלון הגרינגס, אוקיי? לא לבלון HP, לבלון הגרינגס. בבלון גרינגס, אם שמתם לב, יש לו הברגה פה מסביב לפייה שלו. ההברגה הזו בשביל שאנחנו נוכל לחבר את החיבור הזה בצורה כזו, אוקיי? עכשיו, הערכה מגיעה עם כל מיני חיבורים שונים למחסניות של אקדחים אורובים. אוקיי, יש פה כל המבחר של חיבורים של כל מיני מחסניות הקיימות. אנחנו כבר התקנו אחת למחסנית של גלוק 17 של KSC. אוקיי, ולאחר שאתם מחברים את זה, כל מה שצריך לעשות זה פשוט לקחת ולחבר את זה פנימה, לפתוח את הבלון ויש לכם גז בתוך המחסנית. אוקיי, למעשה אתם מכניסים את זה למחסנית ויורים כמה שאתם רוצים עד שהבלון הזה נגמר, אוקיי? אפשר לשים את הבלון בתוך הווסט, אוקיי? ובכך בעצם יש לכם, אתם חוסכים במילוי של המחסניות, לא צריך למלות אותם כל פעם. בעיקר זה טוב למחסניות, נגיד ל-MP7, שזה מחסנית של 45 כדור בפנים, אוקיי? ובעצם בלי בעיה יכולים לראות בלי הפסקה איתו. גם באוטומט, עוד פעם, דבר כזה עוד לא ראיתי באף מקום, אז הנה כבר גם קיים כזה דבר אצלנו והוא לא יקר. זהו בינתיים, מה שרציתי לספר לכם על תערוכה שהייתה בארצות הברית, על השוט שו. בעצם ראיתם את הסרטונים, זו תערוכה ענקית, היא מתקיימת כל שנה בארצות הברית, בלאס וגאס. יש שם מאוד יצרני איירסופט וזה מקום טוב להכיר את השוק, להכיר את המוצרים, להסתכל על מוצרים חדשים, לדבר פנים מול פנים עם היצרנים או נציגים של היצרנים. חוויה די גדולה. מי שמתכנן לנסוע אי פעם, אז אני מציע באמת בחום להגיע לשם. עכשיו בקרוב יהיה עוד תערוכה שמתקיימת בגרמניה, באזור הנירנברג, זה גם תערוכת הנשק.
וכמובן, גם יהיה שם איירסופט, ואנחנו נצלם גם משם, ונראה לכם גם מהתערוכה בגרמניה מה קורה בתחום. לא כל היצרנים מגיעים לארצות הברית, אז אלה שלא מגיעים לארצות הברית בטוח מגיעים לגרמניה, ואז אנחנו מקווים לראות שם דברים חדשים שלא היו בשוט שו, ותוכלו לראות גם משם את הדברים החדשים בעצם, או יצרנים חדשים, כל מה שקורה בשוק הזה, לאן הוא הולך. אז נראה אתכם בסרטונים האלו. תודה, להתראות.